אנחנו הולכים לרקוח שיקוי שיהפוך אותנו לממדלים מהירים יותר, אבל כמובן שאין לנו הרבה כוח להתאמץ בשביל זה. נשתמש בכישופים ואפקטים. מודיפיירים הם מניפולציה שאנחנו עושים לאובייקט, כמו איזה אפקט או כישוף שאנחנו מכילים עליו. הכוח שלהם ענק ביכולתם להישאר דינמיים וגמישים בתהליך העבודה. דברים רבים שעשינו במהלך המידול יכולים להיעשות בצורה גמישה יותר כאן. לדוגמה, יש לי פה את בקבוקוני השיקוי האלה. על פניו נראים זהים, אבל אם ניכנס למצב עריכה של השמאלי, אתם תראו שהוא עמוס באינפורמציה, ולערוך אותו יהיה לא פשוט. השיקוי הימיני נראה לכאורה אותו הדבר, אבל במצב עריכה נוכל לראות שיש מעט מאוד אינפורמציה, מה שנותן לנו גמישות גדולה ביכולת לערוך את האובייקט הזה. פחות אינפורמציה, אותה תוצאה. איך מכילים מודיפייר על אובייקט? ב-Properties Editor, בלשונית של המודיפיירים, אייקון של מפתח ברגים. במקרה הזה אנחנו יכולים לראות שיש לנו כבר כאן 4 מודיפיירים. אני אמחוק אותם ונתחיל מההתחלה. תראו עם כמה מעט אינפורמציה נשארנו. בואו נכיר כמה מודיפיירים שהעבודה איתם שגורה. נוסיף אחד חדש ב-Add Modifier. יש לנו כאן כמה קטגוריות, כל מה שניצור היום יהיה בחזקת ה-Generate. הראשון הוא ה-Mirror. הוא משכפל והופך את הגיאומטריה מהאמצע שלה ומחבר בין שני החלקים. אנחנו יכולים גם לקבוע על איזה ציר יפעל המירור. כברירת מחדל, ה-X פעיל. בגלל שיש לנו פה רק רבע בקבוק, בואו נוסיף גם את ציר ה-Y. נגיד Z פחות יעזור לנו כרגע. הנקודה ממנה נעשה שכפול היא האוריג'ן של האובייקט. אם נערוך את האוריג'ן, תראו על מה אני מדבר. מיותר לציין עד כמה יותר קל להתנהל עם מעט אינפורמציה ולקבל מיד השפעה על צד שהוא מקביל. עוד אופציה ששווה לנו להתעכב עליה היא קליפינג. היא תנעל את קו האמצע, החיבור בין כל הצדדים ואת הוורטקסים שנמצאים על אותו קו תפר בין כל הצדדים. ללא הקליפינג אני יכול לעבור את קו האמצע, ועם הקליפינג כל מה שבקו התפר נעול. זה יכול לעזור לנו מבטעות לעבור או לנתק את קו האמצע של הגיאומטריה, ולדאוג שהגיאומטריה שלנו אכן נשארת סימטרית. ישנם מצבים שהייתי רוצה לשמור על האוריג'ן של האובייקט, ובכל זאת שהמירור יפעל. הדוגמה הקלאסית היא בעין הזאת. תראו שברגע שאני אשים עליה מודיפייר של מירור, נדמה שלא קרה כלום. כי למעשה האוריג'ן שלה באמצע של הצורה השלמה. אז יש שם עין על עין, שכפול שיושב בדיוק אחד על השני. אני רוצה לשמר את הציר סיבוב שלה, וכן, אני לא רוצה לערוך את האוריג'ן, אבל גם רוצה שיהיה לה מקבילה בצד השני. בשביל זה יש לנו כאן אופציה לקבוע את נקודת הייחוס מאובייקט חיצוני. אנחנו יכולים לחפש פה את השם של האובייקט, או בקלות לדגום אותו בוויופורט בעזרת הפיפטה. אני אבחר את הסקל. יפה, יש לנו מקבילה של העין, שמרתי על האוריג'ן של העין, ולכן הסיבוביות תעבוד טוב. וכל עריכה שאני אעשה לעין תעשה גם מהצד השני. המודיפיירים לא מוחלים ישירות על האינפורמציה שבתוך האובייקט. אז בואו נכיר את האפשרויות של המודיפייר. ניתן לכבות ולהדליק את ההשפעה שלהם בוויופורט וגם ברנדר. ישנם מצבים שנרצה שהמודיפייר יתרנדר ולא יכביד עלינו בוויופורט. שתי האפשרויות הבאות מיוחסות למצב העריכה של האובייקט, ולכן נסתכל עליהן כשאנחנו במצב של Edit Mode. הראשונה תקבע האם נראה את ההשפעה של המודיפייר במצב עריכה. לפעמים נרצה להתעלם מכל הרעש של המודיפיירים כשאנחנו עורכים. ב-Object Mode רואים אותם, וב-Edit Mode לא רואים אותם. והאופציה האחרונה מדמה את ממשק העריכה לאינפורמציה שהמודיפייר מייצר. עכשיו אני יכול לסמן ורטקסים בצד השני. אבל לרגע אל תחשבו שזה אומר שהם יזוזו בנפרד מהצד הראשון. זה רק בשביל לתת לנו שליטה קרובה יותר בוויופורט. שימו לב שהמודיפיירים מוחלים על כל אובייקט בנפרד. אם נבחר אובייקט אחר, הוא לא יכיל את אותם המודיפיירים. המודיפייר השני הוא ה-Solidify. הוא מאבד את הצורה. בואו נמזער את המודיפייר של המירור שנוכל להתרכז ב-Solidify. המודיפייר ייתן לנו את האופציה להגדיר את העיבוי של הדופן. החזקה של Shift כשאנחנו מחליקים את הפרמטרים תעזור לנו לעשות שינוי עדין יותר באינקרמנטים קטנים יותר. אנחנו יכולים גם להחליט אם העיבוי נעשה מהכיוון של הפייסים או מהכיוון הנגדי או בדיוק מהאמצע. כמה כיף לערוך את האינפורמציה כך שהעיבוי תמיד בהתאם. נמזער גם אותו.
השלישי הוא ה-Bevel Modifier. ה-Bevel זהה לפעולה שעשינו במידול, רק בתצורה גמישה יותר. הוא אחראי לייצר פרופילים חדשים באזורים החדים. אנחנו יכולים להעלות חלוקות ולשנות את המרווח מבלי שאנחנו מתחייבים על הבחירה שלנו. והיופי זה שניתן לערוך את הצורה הבסיסית מבלי לדאוג לאותן חלוקות. להבדיל מעריכה של בבל ישירה, כשאנחנו בוחרים את האזור שאנחנו רוצים לעשות עליו את הפעולה. המודיפייר יפעל בצורה כללית יותר. כאן, בלימיט מתוד, אנחנו קובעים על פי מה. כברירת מחדל זה לפי הזווית של הגיאומטריה. אם לדוגמה נעביר את זה ל-None, כל edge יקבל בבל. יש לנו כאן עוד כמה אופציות יעילות, כמו היכולת לסמן אזורים בצורה ידנית, אבל לרוב אנגל יעשה את העבודה. תראו שיש כאן אזורים בידית שמקבלים השפעה, משהו שלאו דווקא נרצה. אם נעלה את הזווית, נראה שהם מתחילים להיעלם, ורק משהו זווית חדה יותר, כמו בפייה של הבקבוק, תישאר ההשפעה. הרביעי הוא ה-Subdivision Surface. הוא מעלה את הצפיפות של האינפורמציה ומחליק אותה. זאת פעולה כבדה, ולכן יש כאן הפרדה בין כמות החלוקות ב-Viewport לעומת הרנדר, אלו שהתרנדרו לבסוף. יש לנו פה מצב תצוגה Optimal Display שמנקה רעש מהעיניים, אבל אם נוריד אותו נוכל לראות בדיוק את כמות החלוקות, ותראו שאם אנחנו מתחילים להעלות אותם, אנחנו מקבלים מש מאוד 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 צפוף. אז מומלץ לא להשתגע עם זה. שוב, הכוח פה הוא שיש לנו מש שקל לערוך עם רמת חלוקות גבוהה בהרבה. ישנם תנאים שעל פיהם המודיפייר הזה עובד, ואני ארמוז שמדובר בפייסס שהם קוואדס, אבל לא נרחיב על זה פה. כל אינפורמציה שהמודיפיירים יצרו נערמת ומתייחסת אחת לשנייה בצורה כרונולוגית. הבבל, לדוגמה, נעשה על העיבוי שהסולידיפיי יצר. אם לא היה עיבוי, לא היה על מה לעשות בבל. סדר המודיפיירים משנה את דרך הבנייה שלהם. ההיררכיה שלהם היא מלמעלה למטה. אנחנו יכולים לגרור אותם מהאזור המחוספס, ולשנות את הסדר שלהם. אם ניקח את ה-Subdivision לפני המירור, תהיה החלקה, ורק אחרי זה שכפול. רואים את זה בקצוות הפתוחים. מה שקורה פה זה שהגיאומטריה קודם מוחלקת, ומתחלקת לצפיפות גבוהה יותר, ורק אחרי זה המירור משכפל אותו. אם נהפוך אותו חזרה, תראו שמה שקורה זה שקודם יש לנו שכפולים ומזדוג של הוורטקסים החופפים ביניהם, ורק אז ה-Subdivision מחליק ומחלק אותם כאילו היו צורה אחת שלמה מאז ומתמיד. אבל מה אם נרצה לערוך את האינפורמציה שהמודיפיירים יצרו? כרגע אנחנו נהנים מאינפורמציה שמאוד קל לערוך, אבל גם סובלים מחוסר יכולת לערוך בצורה מדויקת או ספציפית יותר. אנחנו יכולים לאשר את המודיפיירים ככה שיחלחלו פנימה לאינפורמציה הפנימית. נעשה זאת בלשונית הקטנה ונבחר Apply. עכשיו, ב-Edit Mode נוכל לגשת לאינפורמציה, אבל תזכרו שזהו תהליך שלא קל לחזור ממנו, אז תשקלו היטב מתי אתם מאשרים. בנוסף, חשוב לזכור שכל מודיפייר מסתמך על המודיפייר לפניו. נעשה undo כמה פעמים ללפני אישור המודיפייר. אני אחזיר את ה-Subdivision למקום שבו הוא אמור להיות, ואם נרצה לאשר אותו עכשיו, תהיה לנו כאן בעיה. כי הוא לא לקח בחשבון את מה שלפניו. אז או שנאשר אותם לפי הסדר, מלמעלה למטה, או שנלך לתפריט ה-Object, Apply, ונבחר Visual Geometry to Mesh. עכשיו כל המודיפיירים אושרו בבת אחת. טוב, אני קצת התעייפתי. זה כבר יותר מדי עבודה. אבל בשביל זה יש לנו את המודיפייר האחרון, והוא ה-Array. ה-Array נותן לנו לשכפל אובייקטים כמה שאנחנו רוצים ולאיזה כיוון שנבחר. כל שינוי שיעשה באחד מהם יקרה גם באחרים. גם כאן אפשר להשתמש באובייקט חיצוני כנקודת ייחוס במקום האוריג'ן של האובייקט. אז ראינו שבעזרת מודיפיירים אנחנו יכולים ליצור תהליך עבודה גמיש וחכם בהרבה ממידול הרסני. בדרך כלל כשאנחנו ממדלים אנחנו מחפשים איזון בין העבודה עם המודיפיירים והמידול הישיר. טוב, נראה לי שהשכפולים ימשיכו מהנקודה הזאת. אנחנו יודעים מספיק על המודיפיירים בשביל שממלכת המידול תהיה יותר גמישה ובלתי הרסנית. תורכם להשלים את הבקבוק הזה שבקובץ שלכם יגיע ללא מודיפיירים. אתם גם מוזמנים לשחק עם עוד מודיפיירים. היופי שקל מאוד לשחק איתם וניתן לבטל אותם בקלות. קדימה, נתראה בשיעור הבא.